שי בני היקר, אני הולך להגיד לך משפט ואני רוצה שתנצור אותו לכל החיים. בכביש אל תהיה צודק, תהיה חכם. הבנת? אתה יודע למה עצרנו אותך? כן, כי לא עצרתי בתמרור עצור. אבל ידעתם שפרה יכולה לעלות במדרגות, אבל היא לא יכולה לרדת? וידעתם שחוש הטעם של הפרפר נמצא ברגליים שלו? וואו. יש לנו עכביש רגליים? כן, וידעתם שבני אדם לא יכולים ללקק לעצמם את המרפק. שום את זה. כן, וידעתם שאחד משלושת המקצועות השנואים ביותר בעולם הוא שוטר. אדוני, שים את הדיסק הזה בבקשה. האם ידעת שהסרטון יסתיים ככה? האמת? הייתה לי הרגשה.